בעצם בכל אספקט של חיינו, התת מודע, אתה אומר, שולט. הרעיון הוא שבאמצעות השאלות שאנחנו שואלים את עצמנו, גם בקורס הזה, גם מאנציקלופדיה, ברשת החברתית, בעצם אותן שאלות אמורות לעזור לנו להכיר טוב יותר את התת מודע, שלמעשה הוא זה ששולט בחיינו. בדיוק. אז בהנחה והגענו להסכמה הזאת שיש פה איזה כוח שמשפיע עלינו. אז בהנחה ובאמת הסכמנו על זה שיש פה איזה כוח שמשפיע עלינו, יש איזה סיפור שכל עוד אנחנו מאמינים לו, הוא מרגיש לנו אמיתי, הוא מרגיש לנו מוצק, ואז על פיו אנחנו חיים. אם נהפוך את זה למודע, נבין מה יצר לנו את הסיפור הזה, מה יצר לנו את צורת ההתנהלות הזאת, יהיה לנו פתאום חופש בחירה לעשות אחרת. ודרך השאלות האלה, אנחנו יכולים להעלות הרבה דברים למודעות. אגב, זה לא רק להעלות למודעות, כי זה לא רק סיפור, זה לא רק מילולי, יש פה גם הרבה רגש. הזיכרון שלנו לא רק זיכרון מילולי. יש לנו זיכרון רגשי וזיכרון בשריר גם, כן? אני עולה על אופניים, אני לא זוכר את הפעולות, איך אני נוסע עליהם, אבל אני פשוט יודע לנסוע. אז אותו דבר, יש הרבה דברים גם במערכת יחסים, שפתאום מתעורר לי איזה רגש כזה של חשדנות או רגש של להיסגר. זה לא בהכרח אמונה, אני חשד באנשים, אני לא בטוח בעצמי, זה משהו רגשי כזה, אבל מעצם השאלות, שאני פותח את הדברים, משהו ברגש משתחרר, משהו באמונות משתחרר, בסיפור וגם ברגש.